خلوا جنب واحد الواحد فيهم. حسبي الله علي إسرائيل، حسبي الله عليها. الله أكبر والنصر للإسلام، الله أكبر والنصر للإسلام. حسبي الله عليها. أولادنا الصغار بتمرجعوا على المرجيحة، إلا صاروخ أجتهم صاروا تقطع على الأرض، خمس أنفار من عائلة واحدة كلياتهم ماتوا، ومن دومهم من ابن أختي. إيش بدهم إسرائيل فينا تعملك في أولادنا؟ بلمح البصر دقيقة لقيت أشلاء روس، روس مقطعة، إيدين فيش، رجلين ما فيش، أشلاء قعدت لملم فيهم، إيدين مقطعة، روس ما عرفتهمش، أصغارنا أولادي ما عرفتهمش. الله أكبر، لا إله إلا الله، تكبير، الله أكبر، حبيب الله، الشهيد حبيب الله. עוד פצוע אחד שעושה את דרכו לחדר הטראומה, צריך לומר מצבו טוב, הוא בהכרה, הוא מדבר עם אותם אנשים שמפנים אותו, מדובר בפצוע קל, אבל כאמור הגיעו לכאן גם... ידענו שיהיו לנו ימים קשים, זהו יום קשה וכואב, צריך אורך רוח ונחישות כדי להמשיך במאבק נגד ארגון טרור רצחני ששואף להשמידנו. גם בשעה זו אנחנו ממשיכים בפעולה לנטרול ופגיעה במנהרות הטרור. לא נסיים את המשימה, לא נסיים את המבצע, בלי נטרול המנהרות, שכל מטרתן השמדת אזרחינו, הרג וילדינו. הפעולה נגד המנהרות היא צעד ראשון והכרחי בפירוז רצועת עזה. התהליך של מניעת ההתחמשות של ארגון טרור ופירוז רצועת עזה חייב להיות חלק מכל פתרון. והקהילה הבינלאומית צריכה לדרוש את זה בתוקף. אמרתי ואני חוזר ואומר, אנחנו צריכים להיות ערוכים למערכה ממושכת. אנחנו נמשיך לפעול בתקיפות ובשיקול דעת עד השלמת משימתנו, להגן על אזרחינו, להגן על חיילינו, להגן על ילדינו.